אנשים בחדר. כי זה באמת מה שאני חושבת. אני יכולה להגיד לך שהיה לי הרבה יותר קשה להעמיד את עצמי מיקודי. כי קודי, למרות כל הדברים שאני מבינה בו, הוא אמר שהוא רצה לגשת אליך לדבר איתך, את אמרת לו לא. מתי? לפני כמה ימים, לא זוכר. לא. הוא אמר שהוא ניגש אליך ואת אמרת לו לא עכשיו. לא, הוא לא ניגש אליי. ככה הוא אמר לי. לא. הוא לא ניגש אליי. אמרתי לו עם סל. אמרתי לו, קודי, אני רוצה לדבר איתך. בסיום נשפר, אמר לי אין בעיה, וזה פשוט לא קרה. את זוכרת, אמרתי לך את זה בעצם. חבל. אמרתי לו היום כשהיינו בחדר שלך שאם את הולכת הביתה אני לא אסלח לו על זה בחיים. הוא לא אמר לי שהוא רוצה לדבר איתי. הוא לא אמר לי שהוא רוצה לדבר איתי. אז הוא אמר שכן. שהוא ניסה, אני לא מבינה איך לא פתרתם את זה לפני המדע הוא לא הזאת. דיבר איתי. יאנה, זה לא היה משנה. בסדר. אני אגיד לך את האמת, זה לא היה משנה. למה אני בחרתי? כי היה ביניכם חיבור מטורף של אח ואחות. חוץ מזה את יודעת למה. צריך לחזור. אני שיניתי את הדעה שלי לגביו, לא יעזור. כלפיי. זה ברור, אני תמיד ידעתי שאת לא קשורה לזה וגם תמיד אמרתי לך. אני תמיד חשבתי שלא. ממש לא. ואני תמיד אמרתי לך שהרבה איך זה לא קשור בכלל. כרגע שיניתי את זה שלי, את זה כלפיי, אבל אני בוחנת אותו גם כלפי אחרים. כלפייך, אני אף פעם לא חשבתי שזה לא... האמת שזה לא. אבל הפריע לי במשך חודשיים הרבה פעמים. ניסיתי להבין את ההתנהגות שלו. אבל קצת שהוא ילד, זה הכל מתבטא בזה שהוא... הכל מתבטא בזה שהוא ילד, הוא לא יתפתח, מה את רוצה? כשאני אמרתי את זה בג'אגה, הוא עבר דברים, לקח את זה שונה, ככה וככה וככה.
באמת מפריע לו העניין של התנ"ך, זה. הוא חפר על זה, הוא חופר על זה חודשיים, הוא משתגע מזה כל פעם שאנחנו פותחים. זה היה גם סוג של תירוץ. הדבר היחידי שהוא לא עושה פה זה התייפיפות, זה הקטע. זה הוא לא עושה התייפיפות. אם הוא היה עושה התייפיפות פה, הוא לא היה מתנהג ככה. את לא שמה לב. אם הוא רוצה להגיד על מישהו משהו, הוא אומר. אם הוא רוצה להגיד משהו בפנים, הוא אומר. אם הוא רוצה להתנהג בזלזול איכשהו, מי שזה קוטי, הוא אומר. קצת למי הוא אומר, ככה אני מרגישה שהוא זה לא אמור לגעת בך ושלא תקריא את זה. לא תקריא את זה כאילו על עצמך, כי זה בתודעה שלי ואני גם לא מנסה לשחרר אותה, כמו שתדעי. קוטי היה לו מאוד נוח לצאת על לירון נגיד. זה דברים שהפריעו לו כביכול, אבל הוא ידע שיהיו אנשים מאחוריו. אין לו אומץ להתאמת עם מישהו שהוא יודע שאין מאחוריו אנשים. ככה אני מרגישה. כמו שהיה לו נוח להתאמת עם סיבה. כי הוא ידע שיש אנשים פה שמבינים אותו. עובדה, אף אחד לא קם. עובדה, אף אחד לא קם חוץ ממני. לא, כולם ידעו, אבל שהוא ידע שהסיבה לא חפוף, שאף אחד לא אוהב אותה. עד סופית עם הרבה אנשים. זה לא משהו שהוא לא פחות. וכזה הוא גם לא מתאמת עם ערן, כי הוא יודע שהרבה אנשים פה לא יבינו. אז אני אמרתי לו את זה, אבל אתה לא מתאמת איתו, כי אתה מפחד שישמוע שהכוונה שלו באמת לא הייתה רעה, והוא בא להתנצל, אתה מפחד לשמוע את מה שרגיל. אני אמרתי לו את הדברים היום על ערן. אמרתי לו כל מה שתאמיני שהוא לא רוצה לשמוע. אמרתי לו, והם ידברו. זה יקרה בקרוב מאוד. בקרוב מאוד, ותראה שדברים יסתדרו והוא יקבל כאפה. אבל אני עדיין לא מסכימה עם המטאפורות של ערן. עם המטאפורות של ערן. איזה מטאפורות? שהוא אמר לו אותו יום. גוף בכלוף, איזה זה. הוא אמר ככה. קודם כל הוא לא יקשיב לו עד הסוף, נתחיל מזה. אין בעיה. וזה מה שהוא גם רגיל לשמוע. זה מה שהוא רגיל לראות. אין מה לעשות, העולם בנוי מסטיגמות. נכון, זה ברור. ואי אפשר לשפוט בן אדם אחרי שחינכו אותו 30 שנים ככה.